ערב טוב לכולם. אנחנו מתכנסים הערב יממה אחרי פיגוע הרצח הנורא בבאר שבע. אני מבקש לשבח פה שוב את שני האזרחים שפעלו בתושייה ובאומץ ופשוט הצילו חיים. מגיע להם צלש, לא פחות מצלש, על התושייה, על החתירה למגע. ככה צריך לפעול כל ישראלי מול פיגוע טרור. כוחות הביטחון פועלים כרגע כדי להגיע לכל מי שהיה לו קשר ישיר או עקיף למחבל. כל מי שסייע, כל מי שהיווה השראה, הסית, שיתף פעולה, נגיע אליו. ליבנו עם משפחות הקורבנות, משפחת יחזקאל, משפחת יצחק, משפחת יחבס ומשפחת קרביצקי. יהי זכרם ברוך.